אנחנו בפעילות משותפת של בירה נשר מלץ, יחד עם סדרה נחמדה שאנחנו משתתפים בה, חממה. פרויקט נחמד, פרויקט מגניב, ששני הגופים משדרים על אותו גל, אז הם החליטו לשלב את שני הפרויקטים האלה. איפה הנשר בחיים שלכם בא לידי ביטוי? איפה אתם קצת יותר אגרסיביים, אפשר לומר? כן, אני בספורט, בעיקר בספורט, שאני אוהב לעשות גם בחיים האישיים. את הגדרת את זה כאלימים, מה היא אמרה? אגרסיביים. אז בספורט אני בעיקר, אני מתחבר למקום הזה של הנשרים. אני לא עושה ככה בספורט, עצוב לומר, אבל... אבל כן, נראה לי שכזה להוציא אנרגיה, זה הכי רחוק שאני יכולה להגיע. אוקיי, וכולנו שמחנו לגלות שהחממה נמכרה לנטפליקס, אז איך זה מרגיש? מדהים. כיף גדול. כבוד. א', זה כבוד להיות הסדרה הראשונה שנמכרת לנטפליקס. אני בטוח שזה יתפוס גם בארצות הברית. ואני מקווה מאוד שיבדקו מי המקור של זה. נכון. שיזכרו. לא, לגמרי, אנחנו גם כזה מריצים, בדיוק הרצנו כזה לפני זה בראש כל מיני אופציות שיכולות כזה לשחק אותנו קצת באנגלית. משחק את דינה, משחק את דניאל. מי הכי הייתם רוצים שיגלם אתכם? אני לא יודע אם הכי הייתי רוצה, אבל אני חושב שהדמות של דניאל הכי מתאים, זה זק אפרון. לדעתי, דינה הכי מתאים שזאת תהיה ג'ניפר לורנס כזה. אוקיי, והעונה השלישית היא לצערנו האחרונה. אתם כבר מרגישים את הסוף, או שאתם עדיין לא קלטתם שזה נגמר? אני חושב ש... מסוג הדברים שעד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. אני אישית עשיתי הכנות מהעונה הראשונה, שאני יודע שהדבר הזה ייגמר, אבל זה, שזה מגיע, זה מגיע, אתה לא יכול להתמודד עם זה. זה עצוב לנו לא פחות מכל הצופים ולכולם. ואם זאת הייתה החלטה שלכם, הייתם ממשיכים לעוד עונה, או שאתם מסכימים עם ההחלטה? היינו עושים את זה יפים ואמיצים הישראלי, אני חושב. זה פרק 4,767. אנחנו כבר ההורים. המורים, חלק יהיו המורים בחממה, חלק יהיו הורים לתלמידים ש... אבל זה לא תלוי בנו.